הלו בויז, איץ מאמה! סתיו, זה יורן דודי, השכונתי והחביב שלכם. לכבוד שבוע הגאווה הנוכחי וזה שאני חוגג רווקות שנה, החלטתי לאסוף לכם את 10 הסטטוסים הכי מצחיקים, מטופשים, שמצאתי באתר היכרויות נורא מפורסם של גייז, לא צריך להרחיב. אתם יודעים, זה כבר רחב מספיק. סטטוס מספר 1! אל תסתכל בקנקן, תסתכל בתוכי, אוקיי? אתה נשמע... קסם, אתה נשמע כאילו אתה עשוי מקסם, אבל אתה לחוד בתוך כזה חרסית, כזה וזה חרסית כזאת, לא, שלא נראה טוב. אני לא יודע מה זה חרסית, זה... אני אנחש מראש ואני אגיד שיש לך בטח מלא חברות וכולם אומרים לך שאתה מה זה קריזמטי, אבל לא בשבילי. לא תודה, לא תודה, לא תודה בשבילי, יורן, אני לא רוצה את זה בשבילה. נקסט! סטטוס מספר 2, קצ'ינג, צק ידיק, סייב הדק. ואתם יודעים, אני כבר הצלתי אלפי, אם לא מיליוני ברווזים בעולם. אז פתחו את הכיס שלכם ותפתחו את הפה ותכניסו לתוך ברווז. נקסט! סטטוס מספר 3! שמאלני, בוא נדפוק אותך כמו שאתם רגילים כל פעם בבחירות. את... סתם אלים. ולא... לא יודע. לא הייתי רוצה לצאת עם בן אדם כזה. נקסט! 4! סטטוס מספר 4! בא אליכם! אתה צריך גבר שמן עם משקפיים. כן? אתה צריך עורך דין! כי אני הולך לטבוע אותך, הזכויות יוצרים, אוקיי? אני הולך לטבוע את כל מה שיש בך, ואת הסתימות של הזהב ששמו לך ב... נקסט. 5! זה בדיוק באמצע בין 10! אני מעשן, אתה מפנק גדול וביצים אש. לא הבנתי אם הביצים עשויות מאש, או שהביצים מבקשות אש, כי גם הביצים מעשנות, ובחלק מהתהליך המוזר הזה... זה יוצא לי קונדום. נקסט! 6! מי רוצה להפליץ לי על התחת? אמיתי? סטטוס? מאתר היכרויות של גייז. מי רוצה להפליץ לי על התחת? השנייה הבנתי למה אלוהים שלח לנו איידס. נקסט! 7777777777777777777777 בא, יורד, הולך, בלי דיבורים. שזה נשמע כמו השם של המופע הסטנדאפ הבא שלי, רק שבמקום סטנדאפ אני פשוט אבוא, ארד לקהל, ואני לא אדבר. נקסט! 8. להתאהב בי זאת לא חולשה, אז תשים חגורות, כי אין לי בושה. ממש... הכניסי לי תחת כנפך, רק בהומואית. נקסט. 9. אני עבד אסלה, מי מאכיל אותי? בדיוק נזכרתי, אני צריך לטוס לחול, אז מישהו יכול לבוא אליי הביתה להכיל לי את הכלב ואת עבד אסלה? שניהם אוכלים חרה. נקסט! 10, אחרון חביב, אחרון חביב, אחרון 10! למה? למה נהיינו הומואים? אז תראה חתיכת מטומטם. הומואים זה לא משהו שאתה נהיה, זה משהו שאתה נולד איתו, אוקיי? אתה נולד הומו, ואין בזה שום דבר רע. אני נולדתי הומו, אתה רואה מישהו סובל מזה? הרבה אנשים. אוקיי חברים, אנחנו מתקרבים ממש ל... אוקיי חברים, אנחנו ממש כמעט... אוקיי חברים, זהו, סיימנו, אני הייתי יורן דודי, ואני אומר הייתי כי אני כנראה אמות בקרוב. מאוד מקווה שנהניתם, שיהיה לכם אחלה שבוע גאווה, אל תשכחו לשים מלא קרם הגנה ומלא קונדומים, ואל תתבלבלו ביניהם, כי אחד סרטן ואחד זה איידס, אוקיי? אני אוהב אתכם. ביי! אני גרגמל של הומואים.